קודם כל אני אדבר על הבית. זה בית מאוד מאוד איכותי, קבוצות מאוד חזקות, צרפת, ספרד ויוון. התחלנו את זה לאט לאט, ואז הגיעה לנו הסיטואציה הקשה בישראל עם המלחמה. לא התאמנו במשך חודשיים, שיחקנו בלי הקהל שלנו, בלי האוהדים שלנו, שזה הכוח של מכבי חיפה, שאני חושב שאם היינו משחקים בישראל את שתי המשחקים במקום בקפריסין ובהונגריה, היינו היום עם יותר נקודות. אבל את מכבי חיפה, לא משנה איפה אנחנו נהיה, איפה אנחנו נשחק, אסור להספיד לעולם. אנחנו מועדון חזק עם מסורת אירופאית, באנו לפה מהרגע הראשון, השחקנים ידעו שאנחנו באים לנצח, באנו עם גישה אמיצה, אגרסיביים מאוד, וידענו שאנחנו חייבים לכבוש ראשונים בשביל שיהיה לנו יותר קל וטיפה ללחץ לפנאתינייקוס. כל התוכנית משחק שלי, שלנו, עבדה כמו שצריך. נכון שחצי שני טיפה קצת הלכנו אחורה ופנאתינייקוס לחצו עלינו. הם קבוצה מאוד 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 איכותית, חזקה, אבל הלב שלנו היום ניצח, ואני הכי מאושר שיש. אני, הדבר שהכי רציתי זה לשמח את העם שלי, את האוהדים, את המשפחות שלנו, כי אנחנו עוברים תקופה לא פשוטה בישראל, ועשינו פה משחק אולי אחד הגדולים שלנו. אני חושב שכולם נתנו פה מלחמה אדירה, כולם הבינו את החשיבות של המשחק, גם רצינו לשמח את הקהל, גם הקהל שהגיע לפה וריגש אותנו, גם הקהל בבית, גם כל עם ישראל, במיוחד בתקופה הזאת. וכמו שאתה אומר, כולם נתנו היום את הכל, גם הצעירים, גם המבוגרים, ובאמת, חוויה, משחק שלא נשכח, אני באופן אישי לא אשכח לעולם.